של הסתדרות שבו נרצחו שלושה ישראלים, הוא נדבך נוסף ביחסים שבין שתי המדינות שכבר מעל 100 שנה, משחקות על הקו הדק הזה שבין שנאה לאהבה. כל מי שראה את תמונות הזוועה במהדורות החדשות מתקשה להאמין שרק לפני פחות מעשור טורקיה הייתה היעד התיירותי החביב על ישראל, המקום שבו הכל כלול והברזילי זהב. חיים לכן שדווקא אירוע הטרור הזה תצליח לקרב בין הצדדים יחסית לאחידה נגד האסלאם הקיצוני המשתולל. טורקיה בסופו של דבר שותף לישראל בהרבה מאוד דברים טכנולוגיים מסחריים ואחרים. יש כאן רגיש מסתובבות, אני חושב שיש כאן רגיעה גלובלית וכללית של המזרח התיכון כמעט על הגדרה. כשהייתי קצינה בצבא, כסגן אלוף במילואים, ניסיתי חזקה למתח הצבא טורקיה, הגנרל המפוק שפאני, רמטכ"ל טורקיה לאחר מכן. היחסים היו חזקים, היו חילופי ידע, שיתוף פעולה. לא משנה מה היה האינטרס שעמד מאחורי היחס החם של הטורקים, התחושה הישראלית במשך הרבה מאוד שנים הייתה שטורקיה היא הבית מחוץ לבית. אז איך בכל זאת הגעת מהמצב הזה למצב הזה? אני חושבת